הקשיבו, הקשיבו, הגעתם למסלול. מה עכשיו? מה עכשיו? לא יורדים משבילים מסומנים. מה, אתה לא זוכר? עברנו על זה בבית. מטיילים על בטוח. הקפידו על הכללים ושמרו על החיים. בכניסה למסלול קראו את הוראות הבטיחות וישמעו לשילוט ולהנחיות של פקחי רשות הטבע והגנים. דאגו לעשות הפסקות מנוחה, שתייה ואוכל במהלך המסלול. היי, הפסקה, לא לישון. בשמורות הטבע ובגנים הלאומיים מטיילים בשעות היום בלבד. את הלילה מעבירים בחניון לילה מורשה. לא לפגוע בעתיקות, בחיות, ולאסוף אחריכם את הזבל. ואם איבדנו את הדרך? איבדנו את הדרך? אם! יישארו בקרבת המסלול ותתקשרו למישהו. הצילו! ולא לשכוח ליהנות מהטיול. תבלו! מטיילים על בטוח. הקפידו על הכללים ושמרו על החיים. למידע נוסף, כנסו לאתר האינטרנט של רשות הטבע והגנים, או התקשרו לכוכבית 3639.